הווידאו לא רוצה, מה אתה מתפלפל? דוגמה עוד פעם מתחכמת. אני רוצה להתייחס אליך, אני מתייחס. למה אתה מתייחס אליי? זה למה אתה מתייחס אליך? מה, אתה חכם מדי, אה? תקשיב. אתה בחור חכם. אתה כל דבר שאני אומר לך, יש לך שאלה, למה אתה עושה? מה אתה זה? אני לא יודע, אני עושה וזהו. אני כרגע בעובד. אני לא בעובד, לא יודע איך אני נמצא. אני עושה וזהו. נמצא ולמצא. כן. מה שכן התכוונתי בעצם, שאני כן מצליחה לבחור בכל מצב מסוים איך להתנהג, אבל ברובם, מאחר והייתה, קרה לי בעבר, איזשהו מצב שהוא בעצם היה מצב טראומטי, ואז כל פעם שאני נתקלת באותו מצב, אתה כמובן שחוזר את עצמו. הבנתי, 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 את אומרת משהו אחר. אבל בואי תתני, תפרטי קצת. את אומרת שבמצבים רגילים נורמטיביים את מצליחה לקחת קונטרול, אבל יש מצבים שנצרב לך לתודעה משהו. מצב אחד שבאמת איזשהו מצב טראומטי שקרה... מה, נגיד כלב נגיד? סתם דוגמה, זרקו אותך לבריכה. לא, לא יכולה ממש להגיד את זה, זה משהו... תמציא, לא, זה השכנה שלך. סתם, תמציא משהו. טוב, מה זה לא משנה? זה, אתה בחוץ. בוא. אוקיי. שב, שקט. הלאה. כן. ואז אותו... כאשר אני נתקלת באותו מצב, בעצם אז אני לא צריכה לשלוט ולבחור מה שאני רוצה לבחור, ואז לשחרר. רגע, רגע, בגלל טראומה את רגילה לעשות את הדבר? בדיוק. רגע, בוא ניתן דוגמה. בוא נמציא דוגמה. אתן לך דוגמה. נגיד שהלכת באיזה מקום ונשך אותך כלב ואת בטראומה, אז כל פעם שאת באותו מקום, את ישר בוחרת את נתיב אחר. משהו כזה? כן. אז את אומרת שיש דברים... עכשיו מצליחה לבחור, אבל יש דברים שקרה לך, בוא נגיד שמישהו קילל אותך, נגיד והוא פגע בך, ועכשיו כל פעם שאת חושבת עליו, את מנסה להדחיק את זה. בגלל הטראומה. יש לך צמתים בחיים, כן. שאת תמיד בוחרת משהו, בגלל הטראומה שיש לך מהאפשרות השנייה. וזה מה שאת אומרת, רק שנבין שאנחנו מדברים על אותו דבר. כאילו, מה, לא, אז אני שואל, לא, אז מה זאת אומרת? מה, איך הטראומה משפיעה עלייך? איך, איך זה משפיע בפועל? מה שאני אמרנו ש... די מצליחה לבחור באיזשהו מצב של מודעות ויצומנית. במצבים רגילים. להתנהג בכל מצב שאני מוכרת להתנהג בו, אבל ברגע שאני מוצאת באיזשהו מצב שכאילו מזכיר לי קצת את המצב הטראומטי שלי, כאן אני לא מצליחה לשלוט על זה. ואני תמיד בוחרת את זה. משחזר את עצמו, ואז יש איזשהו פחד, איזשהו לחץ. זה כל מה שאמרתי. ואז שמה הוא גורם? שהוא לא נכון כאילו? ואז זה גורם לי להתנהג באיזושהי צורה שאני לא הייתי רוצה לבחור להתנהג ככה באותו רגע. הייתי רוצה להתנהג אחרת. הבנתי, זאת אומרת, נגיד שהיה לך טראומה ממשהו, ועכשיו הדבר הזה לא קיים כבר, אבל את פועלת לפי הטראומה. עכשיו, בדיוק, שהיידו. אומרת לדוגמה, פעם נשך אותך כלב, ועכשיו אני מפחד מכל הכלבים בעולם. משהו כזה, ואת אומרת, אני מבינה שאני לא אמורה לפחד, זאת אומרת, בחיים ביום יום אני מצליחה לפעול בהיגיון, אבל פה יש לי טראומה כל כך חזקה מאיזה כלב, שעכשיו כל כלב אני מפחדת ממנו. משהו כזה. כן. הטראומה מונעת ממני את הבחירה לבחור, להבין, זה כלב גדול, זה כלב קטן. לא מצליחה. כל כלב אני בטראומה, את לא יכולה. משהו כזה. אוקיי. עכשיו, מה הפתרון? עכשיו, מה זה אומר? זה עוד פעם סוג של אמונה. מה זאת אומרת אמונה? קרתה לי טראומה שרצוי שהיא לא תחזור על עצמה, עד כאן זה הגיוני. הרעיון הוא שאני מאמינה שגם הדבר שלא יפגע בי, אני מאמינה שהוא יפגע בי. למה אני מאמינה שהוא יפגע בי? כי יש לי טראומה. זאת אומרת, הטראומה התלבשה לך לדבר שהוא לא טראומטי. ההיגיון שלי אומר... ההיגיון שלך מותן בעיקרון. זה איזשהו משהו ששלח לי, אבל זה לא משהו שצריך... להשפיע בעובד. כן, להשפיע ולגרום לי כן להתנהל. בוא ניתן דוגמה. היית בחדר, צעקו עלייך, כל פעם שאת בחדר את מרגישה רע. ואת אומרת, אני לא מורה להרגיש רע, כי לא צועקים עליי. אבל הייתי בחדר, צעקו עלייך, אני גם מרגישה רע. נכון? איך אני מצליחה באותו רגע לבחור להתנהל אחרת? כן, כאילו לעבוד על התת מודע שלך. אז התשובה היא שבאותו רגע את לא יכולה להצליח. את צריכה לעשות עבודת הכנה. יש תרגולות, שאם את עושה אותן ביום יום, זה גורם לכך שבזמן אמת, את תהיה מפוקסת למרות שיש לך טראומה. הבנת אותי, זה לא באותו, זה כמו,
בא מולי עכשיו נמר, מה לעשות? אין מה לעשות. את צריכה לתרגל תרגולות ביום-יום, שאם תתרגלי אותן ביום-יום, אז אם יבוא הנמר, תגיד מה לעשות. מסכימה איתי בהיגיון? מסכימה. עכשיו, מה התרגולות? התרגולות זה לקחת את המודעות האישית שלך ולהקפיץ אותה פי 100, פי 1000, שתהיה כל כך עוצמתית, עד כדי כך שגם במקרים של לחץ, פחד, מתח, חרדה, כעס, דרמה, גם שם את מפוקסת בדיוק. זה טראומה, זה לא טראומה. כאילו, אם את מתפשרת עם עצמך, אתם יודעים, יש דבר שנקרא אחיזת הקליפות. עכשיו את אחיזת הקליפות, זה כמו, נגיד, לוקחים מישהו, מורחים עליו דבק, עכשיו, כל מה שאף ברוח נדבק עליו. הכל נדבק עליו. עכשיו, הוא אומר, למה זה נדבק עליו? למה זה נדבק עליו? כי יש עליך דבק. עכשיו, זאת אומרת, את אומרת, למה ההרגלים האלה נדבקים אליי? הם לא נכונים, למה נדבקים על ההרגלים האלה? הרגלים מחשבתיים. למה המחשבה הזו נדבקת עליי כל הזמן? היא לא נכונה, למה היא נדבקת עליי? אבל זה לא רע, למה אני חושבת שזה רע? אבל זה לא רע, נכון שפעם היה, אבל זה לא עכשיו, למה המחשבה הזו נדבקת עליי? תשובה, כי יש עלייך דבק. הדבק קוראים לו אמונה. יש לך בחיים אמונות, שבגלל שיש לך אמונות, אז כל השיגעונות נדבקים עלייך. זה גם סוג של אמונה. כי זה גם, כי את כאילו מאמינה שזה רע, למרות שאת מבינה שזה לא רע, אבל את מאמינה שזה רע. את מבינה בשכל שזה לא רע. נכון שאתה לי פה טראומה, אבל זה היה לפני שנה. אבל עכשיו אין. בשכל את מבינה. אבל איפה את לא מבינה? 20 שנה, 30 שנה. אבל איפה את לא מבינה? בתחושה. זאת אומרת, אבל אני לא מרגישה את זה. אני מבינה. מה ההיפוך של שכל? אמונה. כאילו, הרגשות שלך פועלים לפי אמונה ולא לפי הבנה. המערכת הרגשית לא מסונכרנת עם המערכת השכלית. אני מבינה שאני לא אמורה לכעוס, ואני מרגישה שאני כועסת. אני מבין שצריך אחד, אבל לא מרגיש. אותו דבר. עכשיו, איך מסנכרנים? על ידי שמנקים את עצמך בשוטף, ואז גם כשאתה מגיע לשדה קרב, גם אז אתה מתורגל. ועושים את זה. עושים את זה. על ידי שאלות. מה הפער בין השכל לאמונה? שאמונה זה לא שואלים שאלות, ושכל זה שואלים שאלות, נכון? אמונה זה, אתה לא שואל שאלות. אני אומר לך שרע לך ורע לך. קופצת לך מחשבה, רע לך, רע לך, אל תשאלי שאלות. אבל השכל אומר מה זאת אומרת, אבל זה לא רע לי. והלב אומר מה זאת אומרת, לא רע לך, אסור לך לשאול שאלות, רע לך וזה. כאילו מתחמים ביניהם. אז אתה אומר, מה זה, לא רוצה להאמין שרע לי, אבל לא רע לי. אני מבינה שלא, אבל לא, אסור, מה את שואלת שאלות? אני אומר לך שרע לך, רע לך. זה האגו בעצם? עכשיו, מה שצריך לעשות, זה ביום-יום לשאול יותר שאלות. את רואה משהו? את חושבת שהוא טוב. אני בטוחה שהוא טוב. למה הוא טוב? גם על דברים טובים, לא רק על דברים רעים. אל תתחיל עם הרעים, תתחיל עם הטובים. למה זה טוב? אולי זה יותר טוב? אולי זה פחות טוב? זה באמת ככה? באמת ככה כל דבר. עכשיו נגיד קורה לך משהו רע. למה זה רע? נגיד שאת כועסת. אני כועסת כמה שצריך, או טיפה יותר, או טיפה פחות. אולי אני צריכה לכעוס חצי. נגיד שצריך, מה זאת אומרת? אני חייבת לכעוס. אוקיי, חייבת, אבל חייבת לכעוס ככה? אולי אני צריכה לכעוס טיפה פחות. מבינה? אולי אני צריכה לכעוס בעוד שעה. אני כועסת עכשיו. מבינה? נגיד את אומרת, נגיד את רב עם מישהו, אולי אני צריכה לריב איתו, אבל קצת פחות. לא, ויש, מתחילה לבדוק, ואז בסוף את מגיעה לזה סנכרון בין הראש והלב. שניהם מסונכרנים לאותו קהל. לסנכרון, הם מותאמים. מה שאני מבינה אני מרגישה, מה שאני מרגישה אני מבינה, אין לי את הפיצול. כי את כאילו מבינה שזה לא אמור, שאת לא אמורה לחוות את זה, אבל את חוכה את זה, יש לך פיצול בין ה... אני יודעת. עכשיו, מה שעושים, עכשיו, הצרה החמורה היא שלמזלך הגרוע, בגלל שיש לך אמונה, אז נדבק אלייך דברים שאת לא רוצה. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו יש לך בעבודה, את עושה משהו, בסדר? ואז נכנסת לך מחשבה לראש שאומרת לך, אולי לא תצליחי. ואז אני גם מתרכז. מה עשית? עכשיו עוד פעם עשית אמונה. עכשיו בוא נתרכז. באה לך מחשבה שאומרת לך, אולי לא תצליחי. אז היא גורמת לך גישרה, נכון? אולי לא תצליח. ואז באה מחשבה יותר גרועה, שקוראים לה אמונה,
שאומרת על הדעת, אם תחשבי שלא תצליחי, את לא תצליחי. שזה כבר אמונה. אולי אני לא אצליח, זה שאלה לגיטימית. אני לא יודעת אם אני אצליח או לא. אבל להגיד, אם אני אחשוב שאני לא אצליח, אני לא אצליח, זה כבר אמונה. ואז מה את עושה? אז אומרת, לא, אני אאמין שאני יכולה להצליח. נכון, זאת אומרת, את כאילו פותרת את הבעיות שלך עם אמונה. ואז את אומרת, איזה טוב, איזה כיף לי שיש לי אמונה עצמית, אני יכולה להאמין בעצמי, ועכשיו פתרתי את הבעיה, הייתה לי ספק אם אני אצליח או לא, ועכשיו הצלחתי להאמין שאני אצליח והצלחתי. אבל אז מה קורה? אז התודעה שלך מתחילה להתרגל להאמין לדברים. אז פתאום אחר כך בדרך קופצת לך מחשבה, עכשיו תאמיני שרע לך. אבל זה לא נכון. כבר אין לא יכולה לעשות כלום, כי את הסכמת שהאמונות ייכנסו. זה אומר בעצם שברגע שאני יודעת שאני הולכת להיות באותו מצב שקצת מזכיר לי, ואני מראש יודעת שאני לא אוכל להתמודד עם זה, או שאני לא אצליח להתמודד עם זה, אז אני ברור לא מצליחה. אבל ברגע שאני אמין שאני יכולה להתדבר על זה, ובכלל על זה, לא, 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 לא. אני אומר שאת לא צריכה להאמין שתוכלי להתגבר. אני אומר שאסור לך להאמין שאת יכולה להתמודד. אלא, אסור לך. באיזה מצב להיות? אלא, במצב של לבדוק מה האמת. האם אני יכולה להתמודד? לא יודעת. בוא נבדוק. יכולה. או לא יכולה, אבל אני לעולם לא יאמין שאני יכולה, ואני לעולם לא אגיד שאני לא יכולה. מה האמת? יכולה או לא יכולה? לא מעניין אותי, את צריכה להגיד לעצמך, נמאס לי מאמונות. לא רוצה אמונות טובות, ולא רוצה אמונות רעות. אם רע לי, רע לי, ואם טוב לי, טוב לי, ואם אני לא יודעת, אני לא יודעת. לא מאמינה לא לימין ולא לשמאל. אם עכשיו דוגמה, את חולה במחלה סופנית, אומרים לך, אם תאמיני, תתרפי. זאת אומרת, לא מאמינה. לא משנה מה, לא מאמינה. שום דבר. לא משנה באיזה הקשר, לא משנה באיזה נושא, לא מאמינה. לא משנה באיזה, לא משנה בכלל מה, לא מאמינה. מה האמת? נכון או לא נכון? זה הכל. האמת שאם אני אאמין... מה, אתם מדברים? אז אני אבריא. אבל זה לא נכון. זה גם לא נכון. אם תאמיני שיהיה פה פיוטים... היו סיפורים כאלה. וגם לא נכון. אני שמעתי לבן אדם שהאמין, אני שמעתי לבן אדם שהאמין שיהיה לו בבית שולחן, ונהיה לו שולחן. אבל זה לא בגלל שהוא האמין, זה בגלל שהוא הלך לקנות. אבל דרך אגב, אני גם שמעתי על הרבה אנשים שהאמינו שיהיה להם בבית שולחן, ולא עליהם שולחן. לא קשור, מאמין לא מאמין זה סתם. לא קשור, לא. פשוט כאילו הוא מסתכל על התחושה הזאת, ואז... לא, זה פשוט. כן, שותק. תמשיך. אתה תסתכל על התחושה ותתמודד. עכשיו אני מסביר עוד פעם. תסתכלי. עכשיו אני מסביר עוד פעם. את בעצם, מה שאת חווה, זה שיש לך בראש מחשבות שתופסות אותך ולוקחות לך את הבחירה החופשית. שאת לא מצליחה לבחור. את כאילו מרגישה את מה שהן רוצות, ואת עושה מה שהן, ופועלת לפי מה שאת מרגישה, ואת לא מצליחה להשתחרר מהן. רק באותו מצב מסוים. כן, באותו מצב, באותו מצב. אבל, במקרים אתה באמת יכולה? אבל שמתי לב שיש דווקא לא מעט פעמים, שאני כן מצליחה להתמודד על זה. ברגע שאני באה לאיזשהו מקום של יותר ביטחון, יותר אמונה בעצמי, יותר בשקט. אז אני אומר לך, את יודעת למה? אני חושבת שאני כן מצליחה, כי אני פחות נותנת לזה גם כוח. תקשיבי. למה שהיה. תקשיבי, תקשיבי. אז אני כן מצליחה. תקשיבי. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהמצב נשאר כמו היום, שלפעמים את מצליחה ולפעמים את לא מצליחה. אפשרות נוספת שאת תמיד מצליחה. רגע, אפשרות נוספת שאת תמיד מצליחה, רק מעדיפה. אתה תמיד... אנחנו צריכים גם בני אדם, לא מתמודדים. רגע, רגע.